שלום וברכה לכל הציבור הקדוש, לכל המאזינים, לכל השומעים. אנחנו בעזרת השם רוצים ביחד לעורר ולהתעורר בדבר מאוד מאוד חשוב, שעוררו עליו קצת הרבנים וצריכים עוד לעורר. יש יהודי בארצות הברית בשם מניס פרידמן. היהודי הזה הוא מסית ומדיח נגד התורה. לאחרונה הראו לי חומרים שהוא מדבר נגד השם ונגד משיחו בצורה מאוד מאוד חמורה. אנחנו מדברים לאחר בדיקת העניינים, לאחר ששמענו את החומר, ואנחנו רוצים בעזרת השם ללמוד. אנחנו בסך הכל כולנו יהודים, בני אברהם, יצחק ויעקב, מצווים ללכת אחרי משה רבנו ותורתו וחכמי ישראל, ואסור לנו לטעות ימין ושמאל. וזאת התורה אשר שם משה, אומרים רבותינו בזוהר, אשר שם משה אתה יכול לומר, שלא שם משה אין אתה יכול לומר. זאת אומרת שכל דברי התורה הם צריכים להיות מקובלים מפי רבותינו. במה דברים אמורים? רבותיי, צריך לצעוק קול, להרים קול זעקה מרה על הדברים שנאמרו. צריך לדעת, בדברי רבותינו כתוב שאסור לזלזל ולהטיל שום חולשה בשום מצווה ממצוות התורה. היהודי הזה נותן לגיטימציה לאנשים שהם בעלי עבירות להרגיש טוב ולא לחזור בתשובה. הוא נותן להם לגיטימציה לחשוב שאין דין ואין דיין, חס ושלום וחלילה וחס. הוא נותן להם לגיטימציה לדבר סרה נגד התורה, לתת הרגשה שכל האיש הישר בעיניו יעשה, וכביכול ניטל כוח הבחירה מהאדם, ושהקדוש ברוך הוא לא, אין דין בארץ חס ושלום, וצריך לדעת שזה נגד התורה. אני רוצה בעזרת השם להעמיד דברים על דיוקם. אתם יודעים שיש במדרש, כולם מכירים את שלמה המלך עליו השלום. שלמה המלך ודאי היה יותר חכם מאותו אדם, אותו פרידמן אחד. ודאי ששלמה המלך שהיה חכם מכל אדם, כך העיד עליו הנביא, והיה נביא בעצמו שלמה המלך, שהוא בנה את בית המקדש ובימיו שלמה הארץ, לכן נקרא שלמה. ועם כל זה, כששלמה המלך הלך ולקח יותר מהמספר אנשים שהתורה מאשרת ומאפשרת, אז כתוב במדרש רבה, דברי רבותינו, דברי אלוהים חיים, שעלתה היוד, היוד הזאת שכתוב בפסוק לא ירבה לו נשים, היא עלתה לפני השם יתברך ואמרה לו, בורא עולם, ריבונו של עולם, שלמה המלך, ביטל אותי, כי אתה ציווית בתורתך לא ירבה לו נשים. אמר לה הקדוש ברוך הוא לאותו היוד, דאי לך, זה הלשון המדרש, שלמה המלך, ואלף כיוצא בו יהיו בטלים, וקוצה ממך איני מבטל, אפילו קוצו של יוד אני לא מבטל. מי שחושב שיש לגיטימציה לעבור על עוד אחת מן התורה, או לעשות פרשנות שלא כהלכה, מגלה פנים בתורה שלא כהלכה, שהתורה אומרת, עכשיו אנחנו ממש בפרשת בחוקותיי, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמור ונתתי שלום בארץ, ואם חס ושלום בחוקותיי תמאסו, חס ושלום חרב תעוקלו, חס ושלום, וכל הקללות שהובאו בתורה, נוראות ואיומות, הם לא הובאו סתם. מי שחושב שהדברים האלה נאמרו בשביל דורו של משה רבנו, הוא שקר, הוא מדבר שקר. והוא מדבר שרה נגד אלוהים חיים ונגד התורה. צריך לדעת שאסור לנו להקל ראש בשום פנים ואופן. כל אדם לעצמו צריך לדעת שיש לו בחירה. ברמב״ם העריך, מי שמכיר את הרמב״ם, מי ששמע, כל יהודי שמע על הרמב״ם, שתורתו של הרמב״ם הכריזו עליה מן השמיים שהיא תורת אמת בלי ספק. וכל רבותינו החזיקו בדברי הרמב״ם כדברי אלוהים חיים. הרמב״ם כותב בפירוש המשניות במסכת סנהדרין, יש יסוד מיסודות התורה,
שקוראים לו יסוד הבחירה. אומר הרמב״ם שמי שכופר ביסוד הבחירה הוא כופר בשם, כי התורה כתבה מפורש, הנני נותן לפניכם את החיים ואת המוות, את הטוב ואת הרע, ובחרת בחיים. אדם שלא מבין שיש בחירה לאדם הוא כופר גמור, כך כותב רבנו המלבים, שכשאיוב אמר בראת השור, בראת פרסותיו, בראת הרשעים, בראת הצדיקים, זה היה כפירה גמורה. כפירה גמורה שאדם מאבד חלקו מעולם הבא מחמתה. כי אם אדם לא מבין שכשקורה אסונות, בשלנו השער הזה, אם אדם לא מבין שכשמה שקרה בשואה האיומה, מה שקרה בשביעי באוקטובר, זה בשביל המעשים שלנו, כמובן כל אחד יסתכל על עצמו, אבל צריך לדעת שהכל קרה בגלל שאנחנו הרענו את מעשינו. הקדוש ברוך הוא לא עושה דין בלא דין. מי שאומר שאין עלינו תביעה הוא עושה את השם אכזרי, כי הוא כביכול חס ושלום אומר שהשם סתם נטפל לבריאותיו וסתם מעניש, והוא מכחיש את דברי התורה. צדיק השם וישר הוא. הקדוש ברוך הוא צדיק, אין דין בלא דין. הרמב״ם כותב שכשאדם כופר ביסוד הבחירה הוא כופר באלוהים חיים, הוא מאבד חלקו לעולם הבא, ובכלל האפיקורוסים, כתוב שם במשנה, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. המשנה אומרת מלבד האפיקורוסים, מלבד הקוראים בספרים חיצוניים, צריך לדעת שמי שקורא בספרים של אותו האיש, זה בכלל ספרים חיצוניים, כי יש בהם דברי כפירה. ובדברי רבותינו הראשונים מבואר מפורש, שם בריף, בסנדרין, שספרים חיצוניים זה דברים שיש בהם דברי מינות. והרמב״ם כותב מפורש שזה בכלל דברי מינות. יש יסוד שהרמב״ם שם כותב ביסוד ה-11. הוא כותב שם הרמב״ם, אני קורא את לשונו, ביסוד ה-11. שהוא יתעלה משלם גמול טוב למי שמקיים מצוות התורה, ומעניש מי שעובר על הזרותיה, ושגמולו הגדול הוא העולם הבא, ועונשו החמור הוא הכרת. והפסוק המורה על יסוד הזה אומרו, אם תישא חטאתם ואם אין, מכנינה מספרך וישיבו יתעלה, מי אשר חטא לי? ראיה שידוע לפניו העובד והחוטא. לשלם גמול טוב לזה ולענוש לזה. והרמב״ם שם כותב בדברים מפורשים שכאשר יהיו קיימים לאדם כל היסודות הללו ואמונתו בהם אמיתית, הרי הוא נכלל בכלל ישראל, ורק עליו נאמר כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. רק עליו זה נאמר, כותב שם הרמב״ם. וכאשר יפקפק אדם ביסוד מאלה היסודות, אפילו לא כולם, אפילו אחד מי"ג עיקרים, תראו את הלשון, זה לא אנחנו אומרים, זה ברמב״ם, הרי זה יצא מן הכלל וכפר בעיקר, ונקרא מין ואפיקורוס, וקוצץ בנטיעות, וחובה לסנותו ולהשמידו, זה לשון הרמב״ם. ועליו הוא אומר, הלא מסנך השם מסנה, תכלית צינה סנטים. אנחנו חס ושלום לא אומרים לקנטר, לא רוצים שאף אחד ינזק, רוצים בטובתם של עם ישראל, אבל צריך לדעת שהטובה האמיתית זה לדעת את האמת. אדם שלא יודע את האמת, אדם שלא שומע בכל חכמי התורה האמיתיים, הרב פלדמן בארצות הברית, אף אחד לא מערער שהוא מגדולי התורה בעולם, מורנו הרב אפרים כחלון, תלמיד חכם אמיתי, צדיק, שקדן, מדקדק בכל דבר כמו שצריך. הוא קרא את כל הספר של האדם הזה, והוא אומר שיש שם הרבה כפירות. אנחנו גם ראינו חלק מהדברים, איך הוא מדבר, דברי שרה, וזה דברים שאסור להעביר אותם לסדר היום. צריך לדעת שכל מי שהוא מחנויות הספרים בארץ, מי שיש לו חנות ספרים, שהוא יכניס את הספרים של האדם הזה, הוא בכלל מחטיאי הרבים. בכלל מחטיאי הרבים.
הוא מסייע למי שעליו נאמר, כל המגלה פנים בתורה אין לו חלק לעולם הבא, ואין לו תשובה, כתוב שם במסכת יומא, מגלה פנים בתורה שלא כהלכה, אם הוא לא יחזור, אין דבר שיחפר עליו. אפילו לפי רבי, רבנו הקדוש, עיצומו של יום הכיפורים מחפר, גם בלא תשובה, אבל מי שהוא מגלה פנים בתורה שלא כהלכה, הוא חייב בעצמו לפשפש במעשה, ואנחנו מחויבים להתרחק ממנו כמתחווה קשת. צריך לדעת, ובזה אני מסיים, כתוב בפסוק, במשלי, עוזבי תורה יעללו רשע. האדם הזה, המניס פרידמן, שהוא מעלל את הרשעים, נותן להם מקום. אנחנו מבינים שהיום קשה. אף אחד לא חולק על זה. אף אחד לא חולק על המציאות שעם ישראל נמצא בה, שאנחנו, יש לנו ניסיונות מאוד קשים. אבל אנחנו גם יודעים שעם ישראל במצרים, שעליהם נאמר ויראו אותנו המצרים, היה להם מאוד מאוד קשה. עם ישראל במצרים היה להם מאוד מאוד קשה. ובאמת הקדוש ברוך הוא התחשב בהם. אבל הוא ביקש מהם לפחות, תעשו ברית, תקיימו את הברית. עם ישראל במצרים לא חטאו באריות. היה בסיס שהיה מוכרח לשמור. וגם אם היו שנים שהם לא הצליחו לעשות מילה, אבל לפחות הם שמרו על קדושת ישראל, שמרו על שמם, על לבושם, שמרו על האמונה. חז"ל אומרים שארבע חמישיות מעם ישראל שלא האמינו, מתו במכת החושך. הם לא נגאלו. לא היה להם תירוץ, אנחנו במצרים, אנחנו אנוסים. היה להם התחשבות, הקדוש ברוך הוא מתחשב, הקדוש ברוך הוא לא בא בטרוניה. אנחנו מבינים שיש אנשים שקשה להם, אבל צריך לדעת שאסור לאדם להרפות מלהתאמץ. ואם אדם לא מתאמץ, יש עליו תביעה. אם אדם מעלים עין מן האמת, יש עליו תביעה. הוא לא יכול להגיד, אני אנוס. אין כזה דבר. אין כזה דבר. אדם מחויב לעשות כל מאמץ. ואם אדם יכול להתאמץ ולא מתאמץ, והוא יגיד, אני בסדר. מניס פרידמן אמר שאני בסדר, כי היום קשה לכולם. האדם הזה לא יוותרו לו. רבותינו אומרים, כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן יוותרו בני מאב. הקדוש ברוך הוא רחמן, הוא רוצה שאנחנו נלך בדרך טובה לטוב לנו, לא להתנקם בנו. וצריך לדעת שיש בחירה, והתורה מעידה שיש בחירה. ואנחנו לא יכולים להתעלם מהתורה הקדושה, מפסוקים מפורשים, מדברי הרמב״ם. אז כתוב שם במשלי, עוזבי תורה יעללו רשע. מי שנותן מקום לפושעים, שלמה המלך קורא לו עוזבי תורה. וההפך באותו פסוק, ושומרי תורה יתגרו בם. מי ששומר את התורה, הוא לא מוותר, הוא מתגרה ברשעים. רשי אומר שם, לא רשי, המצודת דוד, עוזבי תורה אלו שאחזו בתורה בהתחלה, כאילו הם נראים צדיקים, ועזבוה, יהללו את הרשע. אומר המצודות מרבותינו הראשונים, ואותם עוזבי תורה הם גרועים מהרשע. למה? כי הרשע יודע בעצמו שלא טובים מעשיו. אדם שהוא רשע הוא יודע שהוא לא בסדר, אבל יעשה לתיאבון. אבל הם העוזבי תורה מהללים מעשיו, נותנים לו מקום, אומרים לו אתה בסדר, לא קרה כלום. וזה הדבר הכי חמור, אומר המצודות, הם גרועים מהרשעים. ושומרי תורה יתגרו בם, יעשו מריבה עם הרשעים, אף אם רבים המה, לא יחניפו אותם. בעזרת השם נקווה שדברינו יישמעו, בעזרת השם שכל ישראל, כל ישראל יחזרו בתשובה, גם אותו אחד, יש בידו לחזור בתשובה. התשובה היא לשמוע לכל מורים, בן סורר ומורה איננו שומע בכל אביו ובכל אמו, לא שומע בכל מורים. אנחנו מחויבים לשמוע ולהתבטל לחכמי התורה האמיתיים, שדבקים בתורה. אנחנו לא מנסים להתגרות, אנחנו רק רוצים לטובה, שעם ישראל ילכו בדרך התורה,
בעזרת השם שנזכה שבאמת יתקיים בנו, שכל ישראל כולם יהיה להם חלק לעולם הבא, ויתבטלו האפיקורוסים. שם כתוב במשנה, כל ישראל חוץ מהאפיקורוסים לא יהיה אפיקורוסים, כי יחזרו בתשובה ולא יהיו קוראים בספרים חיצוניים. כל הספרים האלה, מי שיש לו, יזרוק לפח ויעשה סעודה שהוא ביער את הרע מקרבו. בעזרת השם ובא לציון גואל ברחמים, אמן. בסייעתא דשמיא, בית דין צדק לממונות, בעזרת השם, שבת איב, פרשת בחוקותיי, 5784, מניפסטו. Since our rabbi, the Rambam, wrote in his commentary on the Mishnah in Sanhedrin, chapter 10, halacha 1, that when a person disputes even just one of the foundations of the Torah, then he steps out of the circle of our people and denies the essence of our faith. He is called a heretic, an anapikos, and one who uproots the saplings of our beliefs. We saw fit to reveal our Torah opinion, Da'at Torah, to publish publicly about the man called Manus Friedman and the fruit of his thought, the book, I Did Not Ask to Be Born. According to what we have examined, there are blasphemy and heresies in his words, which go against the 13 principles of faith, which are the foundations of the entire Torah. We were very saddened when we heard in his words things that are exactly the opposite of what the Rambam wrote in Hilchot Yesodei HaTorah, chapter 1, halacha 3, and the commentary on the Mishnah in Masechet Sanhedrin, chapter 10, halacha 1. Because all the entities require him, and he, blessed be he, does not need them, nor any one of them, for he is not dependent on any being other than himself. We have also heard how the aforementioned denies the belief in the 11th foundation of the foundations of the Torah, that he pays a good reward to those who observe the mitzvot of the Torah and punishes those who transgress its prohibitions. We have also heard that in his words he gives a place of honor to those who forsake the Torah and their abominations, about which King Solomon, peace be upon him, already said, those who forsake the Torah will praise the wicked. Therefore, there is an absolute obligation upon all Jewish people to avoid hearing his sermons or reading his books. And we sign this as a humble addition to what has already been publicized by the member of Moetzet Gdolei HaTorah in the USA, the great Gaon, Rabbi Aaron Feldman Shlita, that people must stay away and protest against the invalid ideologies of the aforementioned. Signing in sorrow and out of concern for Klal Yisrael in all their settlements, Arav Yaakov Zamil, Arav Ephraim Kachlon, Arav Shlomo Shlarvit, Arav Tzvi Didi, Arav Yaron Ruven. בסייעתא דשמיא, בית דין צדק לממונות, בעזרת השם, ערב שבת קודש לסדרים וחוקותיי תלכו, תשפ"ד. גילוי דעת, הנה היות שכתב רבנו הרמב״ם בפירוש המשנה, פרק י' מסנהדרין, משנה א', שכאשר יפקפק אדם, אפילו רק באחד מיסודות התורה, הרי זה יצא מן הכלל וכפר בעיקר, ונקרא מין ואפיקורוס וקוצץ בנטיות. ראינו לנכון לגלות דעתנו דעת תורה ולפרסם בשער בת רבים אודות האיש הנקרא מנס פרידמן ופרי הגותו הספר לא ביקשתי לבוא בעולם, שכפי מה שבדקנו יש בדבריו דברי בלע ואפיקורסות החותרים נגד י' ג' עיקרי האמונה שהם יסוד התורה כולה. והצטערנו מאוד כששמענו בדבריו דברים הנשמעים כהפך ממש למה שכתב הרמב״ם בהלכות יסודי התורה פרק א' על החגים אלו, פירוש המשנה בסנהדרין, פרק י' משנה א', שכל הנמצאים צריכים לא יתברך, והוא ברוך הוא אינו צריך להם ולא לאחד מהם, כי הוא יתעלה בלתי זקוק במציאותו לזולתו. וכן שמענו איך הנזכר לאל מתחיש את האמונה ביסוד האחד עשר מיסודי התורה, שהוא יתעלה משלם גמול טוב למי שמקיים מצוות התורה ומעניש מי שעובר על עזרותיה. וכן שמענו שנותן בדבריו מקום של כבוד לעוזבי התורה ותועבותיהם, כבר אמר שלמה המלך עליו השלום, עוזבי תורה יעללו רשע. ולכן, מוטלת חובה גמורה על כל איש ישראל להימנע מלשמוע את דרשותיו או לקרוא בספריו. והרינו חותמים בזה כי יהודה ועוד לקרא, למה שכבר נודע בשער בת רבים על ידי חבר מועצת גדולי התורה בארצות הברית, הגאון הגדול, רבי אהרון פלדמן שליטה, שיש להתרחק ולמחות כנגד דעותיו הפסולות של הנזכר לאל. החותמים בצער ומתוך דאגה לכלל ישראל בכל מקומות מושבותיהם, הרב יעקב זמיר, הרב אפרים כחלון, הרב שלמה שרביט, הרב צבי דידי,
הרב ירון ראובן. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיידון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבם לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו יזכירו ויצליחו, יזכירו עוד לעשות כאלה וכאלה, הדין תורה לאדירה, אמן ואמן.